לך לך מביתך אשר אהבת אל מקום אשר נראה לך. אני הייתי בכיכר, כמו רבים מפה, ושם הייתה התקווה האחרונה בחיי. שם היא נעצרה, ומאז איבדתי את התקווה. ביבי היה שם, הוא ניהל את הקמפיין, הוא ניהל את ההסתה, ומאז הוא מוביל הסתה, פילוג בחברה 25 שנה. אפשר לצלם אותו?